הנה החור של חסרס מערפל לאומי מעלייך אזרח אדוני וכבודו עלייך יראית אל תשמחי כי נפלתי, קמתי, כי אשב בחושך, אדוני, אור לי. הנה אל ישועת יפתח ולא יפחד, כי עוזי וזמרתי אדוני ואין ישועת. ראשון לציון הנה עיניי מוציא ישועות עשה רושם אדוני אתך הושיעה שלח ברכה רבעה והצלחה בכל כל מעשי ידינו יכתיב בית דוד לכל דרך המזכיר באדוני עמו צחן וזכן טוב ולאוי לאה אתם המזכיר באדוני עמו ולאיך אדוני עמנו תמיד וצחן וזכן טוב ולאוי לאה כולכם היום ליהודים היית אורה בשמחה כן תהיה לנו בלוח מצחן בעיני אדוני במידת הבינה והחסד ברך שמו של מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא שמו עושה ברוך התהילה מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב משה ואהרון של דוד ושלמה הנביא וברך את כל הקהל הקדוש הזה בעלי הבית הזה אתם ונשיכם ובניכם ותלמידיכם בכל אשר לכם מלכה דעלמא יברך ידכו זכי ידכו שמע בכל צלותכו בלכון ותשתזמו מכל צרה בעם רד אדוני בסעתכם יגן בעדכם רסוקת שרומו עליכם זה ביניכם ובינינו אבא ואבא ושלום ורעו צלך סיית חינם מביניכם וירפא רפואה שלמה לכל תחלואיכם מיד בריאותכם שיח פרנסתכם צודדים לתורתכם לתורה ומצוות וכל מעשים טובים אדוני אלוהי אבותיכם יוסף עליכם ככם אלף פעמים ומרחתם כאשר דיבר לכם
תכתבו ותחתמו בספר החיים והשלום. אמן. בשנה של גאולה שלמה. אמן. ופדות שלמה. אמן. ובא לציון גואל וכן יהי רצון. אמן. אמן. נישא ברחם את אדוני. Savri marana baru ata adonai elohenu melech haolam bore peri hagefen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא מאורי האש. אמן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם המבדיל בין חודש לחול, בין אור לחושך, בין ישראל לעמים, ובין יום השביעי לששת ימי המעשה. ברוך אתה אדוני המבדיל בין חודש לאור. אמן. המבדיל בין קודש לחול, חטאות אלוהים חול, זרענו וחשפנו ימי כחול, רחוקים בלילה, לכבוד חמדת לבד.